לצידו שנים רבות עד יומו האחרון, ולא ראיתי לילה בכל השנה שהיה כל כך מתלהב, ובניו היו לו עטות אש, ממש אש, והיה כולו מתרגש ומזיע, והוא היה בכור, ולא היה מסכים להתיר את התענית בכל מיני שהפך, היה מתענה בערב פסח, מאדם מאוד חלש. התענה, ואחרי זה עוד היה חילה. חילה מורני. שמשמריך. ואחרי זה עוד היה במשך היום עובד באפיית המצות בעצמו, וטורח ומזיע. ועוד היה לו אחר כך הולך, היה הולך למקווה, חוזר ויושב ללמוד תורה עד כניסת החג. זה היה דבר פלא, לא דבר טבעי בכלל. ואחר כך היה יושב בלילה כמו אריה. הארבע כוסות, הארבע כזיתות, השמחה, ההגדה, הביאורים, המסע ומתן, היינו מבקשים שלא ייגמר הלילה. מה העניין פה בלילה הזאת, רבותיי? רבנו הארי כותב, פסח, תחלק את המילה לשתיים, פסח. בא הרב רבנו יוסף חיים בבן איש חיל כותב, שבליל הסדר אסור לנו לשתוק אפילו רגע אחד. הפה לא יכול להיות בלי מלאכה. או תספר ביציאת מצרים, או תאכל ותאכל מצות ותשתה ארבע כוסות. זה פירוש פסח. והיה וכותב שאדם צריך לדעת שאם רוצה לדעת איך יהיה העולם הבא שלו, איך זה נראה, איך נראה גן עדן שלו לעתיד לבוא, יראה איך נראה ליל הסדר אצלו, כך יהיה העולם הבא שלו. לכן אדם צריך להכין את עצמו כמו שצריך, להכין את עצמו כדבית, בכל העניינים. כל בעיקר הסיפור של הגעת לבנך, שזה עלית על כולנה, לא לשכוח מה שכתב הזוהר הקדוש בפרשת בו. זוהר הקדוש הוא רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, שבאמת לא ראינו אחד מהתנאים שזכה כמוהו לגלות את כל הסודות של התורה, לא יודע אם את כל, אבל את הסודות של התורה שיש לנו אותה. הפלא ופלא. הוא כותב, רבי שמעון בר יוחאי, פיקודה בתר דה לספרה לשלחה ליציאת מצרים. ואז רבי שמעון אומר שם, שבלילה ליל הסדר מגיעים המלאכים הממונים על אותו לילה. כיוון שהמלאכים צריכים לומר שירה בלילה, שנאמר, יומם יצווה אדוני חסדו, ובלילה שירו עמי. באים המלאכים להגיד שירה, ואומר להם הקדוש ברוך הוא, היום אתם לא שרים. אני ואתם נלך יחד לבתיהם של ישראל. לכל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא בעצמו בא אליו לבית. מה שלא מצינו בשום חג ובשום מועד דבר כזה. לא בכיפור ולא בראש השנה ואפילו לא בסוכות. לא מצאנו דבר כזה. בסוכות כתוב ששבעה משפיזין באים, כן. אבל הקדוש ברוך הוא בעצמו, הוא בעצמו יורד עם כל פמליה שלו, ובאים לבתים של כל אחד מאיתנו. ואז שומעים איך שכל אחד משבח ומהלל את הקדוש ברוך הוא, אחר כך עולים למעלה, ואז המלאכים לומדים מאיתנו איך צריך לשבח ואיך צריך להודות ולהלל את הבורא יתברך שמו. זה האמת שיש פה שאלה. הרי כבר שנה שעברה זה קרה. ולפני 10 שנים זה קרה. ולפני 1,000 שנה זה גם היה. מה החידוש פה? גם אותה שאלה יש לגבי מה שהגמרא אומרת
שבראש השנה אנחנו תוקעים בשופר כשיושבים או כשעומדים לבלבל את השטן. הרי הוא כבר שנה שעברה עשינו לו את אותו תרגיל, מה הוא כזה אבל לא מביא. יש תירוצים שונים. ראיתי תירוץ נפלא מאוד שהרמ"ק הוא גדול המפרשים של הזוהר, רבנו משה קורדבירו, זכותו תגן עלינו בעל תומר דבורה. כותב דבר מבהיל הרעיון. למעשה כתב את זה רבי אברהם גלנטי בשמו, הוא היה תלמידו, הרע"ג, כך קראו לו, רבי אברהם גלנטי. ואברהם גלנטי כותב שהמלאך אינו מוח הזיכרון. אין לו מוח זיכרון בכלל. לא שייך להגיד, הוא זוכר או שוכח. אצלנו, בני האדם, אתם איתי, המלאכים גם לא ישנים. אז אצלנו, בני האדם, יש זיכרון, יש שכחה, והתורה מזהירה, למען תזכור, יש לנו 10 זכירות, שהתורה מצווה אותנו לזכור כל יום. אבל אצל מלאכים לא שייך, כיוון שאין להם מצוות, הם לא חייבים במצוות, אז לא שייך אצלם שכחה או זיכרון. לכן לא שייך בכלל להגיד אצל מלאך שהוא שכח או זוכר. אבל אצל בשר ודם, אנחנו, כן, כי נתן לנו זיכרון כדי שנזכור את המצוות, את התורה. אתם צריכים ללמוד תורה ולזכור אותה. האמת, אגב, אני אגיד, יש שאלה שתמיד שואלים. הרי אנחנו לומדים תורה. יש הרבה אנשים שזכו 70 שנה, 80 שנה למדו תורה. שאל אותו מה הוא למד לפני, שהיה בגיל 5, הוא לא זוכר. אולי לפעמים יש איזה שיעור מסוים שיזכור. אבל אם תשאל אותו על כל דבר, לא יזכור. אז מה יהיה איתם? הרבה שאלו. היה לי פעם אחד מהקובעי השיעורים, קבוע, עליו השלום, הלך לעולמו. אז תמיד היה בצער בגלל הדבר הזה. היה שואל אותי, הרי הוא שכח את הלימוד מלפני 10 שנים, אבל של עכשיו הוא זוכר. אז מה יהיה איתו שם? האם הוא יבוא לשם? כתוב בגמרא, פסחים, רבי יוסף אמר בנו של רבי יהושע בן לוי, אמר שמה, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. אז מה יעשה אדם שהוא למד ושכח? למה הגמרא כתבה עד שיסירנו בליבו, אבל אחרי הכל בשר ודם הלכנו. התירוץ הוא, על שאלה הזו כתב אותה תשבץ. תשבץ היה תלמידו של מהר"ם מרוטנבורג לפני 700 שנים בגרמניה. מהר"ם מרוטנבורג היה רבו של הראש. תשבץ שואל את השאלה הזאת, והוא שאל את רבו ואמר לו ששם למעלה מביאים לאדם שלמד תורה מלאך שמזכיר אותו את כל הלימוד שהוא למד כל ימי חייו. ומעניין, אותם מילים, אותה תשובה, כמעט אותו נוסח. רבנו הארי גם כן מביא אותה ולפחות באיזה 5 ספרים. גם בספר נגיד ומצווה לרבי יעקב צמח, לחם מן השמיים, משנת חסידים, בשער רוח הקודש, ועוד ועוד ועוד, רבנו הארי מביא את אותה שאלה, ואומר שכל מי שלמד תורה, והעמיק בה ולמד אותה וידע אותה, ואחר כך עם השנים הוא למד דברים אחרים, השכח. היה לנו חכם פעם בישיבה, פורת יוסף, היה אומר, היינו לומדים, אז מסיימים מסכת, שם כתוב שיאמר הדרן, ויועיל, כתוב, לשכחה. הנוסח לא נכון, זה שכתב, הוא לא בקיא בלשון, היה צריך לכתוב, ויועיל לזיכרון, לא לשכחה. ויועיל שלא ישכח, לזיכרון. אז הוא היה אומר בדרך הלצה, היה חכם אחד עליו השלום, היה אומר שאדם לומד, נגיד, מסכת בבא קמא, למד דף ב' ויודע אותה.
אך לומד דף ג', אז הוא שוכח את דף ב'. לומד דף ד', שוכח את ג', וכן הלאה. עכשיו, למדת הדף האחרון, איך ישכח את הדף הזה? יקרא את האדרן, והאדרן יגרום לו שישכח. זאת אומרת, זה פירוש. זה בשביל ככה, הרצה כדי לעורר את המעיין. אבל האמת, אשרי משיבה לכאן ותלמודו בידו. צריך לזכור. אמנם יש בגמרא הרבה דברים שכתבו יועיל לזיכרון. רב חיים עליו השלום כתב ספר שלם על זה. הביא ציטטות מכל התלמוד, המדרשים, כל הדברים המועילים לזיכרון. אבל מה העניין פה? תיכנסו, יש מקומות לשבת בפנים. למה אתם עומדים? אתם גורמים לאחרים גם לעמוד. תיכנסו, בכבוד. אז כותב רבנו הארי בפירוש שכל מי שלמד וזכר את הלימוד, נו, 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 בואו, בואו, בואו פה לידי, בואו, בואו. קאם היר, קאם. סידו הפלץ. הריים, הריים, פנימה, פנימה, פנימה. קאם היר, קאם, קאם. הנה, יש מקומות. בוא, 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 בוא לכאן, בוא לכאן, אני מחכה לך. בוא, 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 מהר. נו, אחריו. נו, לבדיק. אתה יודע מה זה לבדיק? בקיצור, אז הוא כותב שיש עניין גדול בזה, שאדם לומד, ואפילו ששכח, שם יבוא מלאך וילמד אותו ויזכיר לו את הכל. למעשה זה לא מלאך, זה באופן טבעי. מה ששוכח האדם פה זה הגוף. יש לו מוח, המוח עייף, ויש תאים במוח שגורמים לו שכחה. אבל כשהוא חוץ מכם, עובר לעולם האמת, אז הוא הופך להיות רק נשמה. היא זוכרת הכל ויודעת הכל. אין אצלה שכחה, לא שייך אצל נשמה שכחה, כיוון שהיא חלק אלוה ממעל. אז הוא שייך אצל הנשמה שכחה, היא זוכרת, והכל רשום עליה. אז אם כן, יוצא, אני חוזר לסוגיה שלנו, המלאכים אין להם זיכרון. לכן הם לא יודעים איך לשבח את הבורא. יש להם רק תקליט שהמפקד שלהם נתן להם, והם אומרים אותו בלילה. איזה מזמור וכו' וכו' וכו'. בליל הסדר הם יורדים אלינו ושומעים אותנו. מכאן אדם צריך ללמוד כמה צריך להכין את עצמו. תראו, יש בתורה לשמה שאלה שנשאל הגאון הבן איש חי. אדם שיש לו אפשרות לסייד, לצבוע את הבית. ויש לו שתי אפשרויות, או לעשות את זה לפני סוכות, או לעשות את זה לפני פסח. מתי יעשה? אז הוא כתב בפסח. למה? מכיוון שבפסח הקדוש ברוך הוא בעצמו בא אלינו לבית עם המלאכים, הפמליה של מעלה, ורואים מה שאנחנו עושים, אז יש מצווה אותה לילה לפאר את את הבית, לנקות אותו, לצחצח אותו, לקנות רהיטים חדשים וכדומה. וכן על זה הדרך. אתה רואה שכמה הזהירו אותנו, המהר"ל, כתוב על המהר"ל, עליו השלום. המהר"ל בזמנו היה מלווה כספים לאנשים, והיה לוקח מהם משכונות. אז גם הגויים היו באים, מה לעשות? לפני דרכי שלום, גם להם מלווה, ולוקח מהם משכונות. מה המשכונות? כלי כסף, כלי זהב. והמהר"ל היה בליל הסדר, כך מובא בספרו, שהיה שם את כל כלי הכסף והזהב על השולחן. אז כתבו שזה זכר לשאלה אישה משחטה או מגרד ביתה, אבל דחילק, תגידי, מה הקשר בעניין הזה? אלא זה הסוד. הסוד הוא שהקדוש ברוך הוא בא. והפסוק אומר לי הכסף אלי הזהב נאום השם צבאות. אז בא הקדוש ברוך הוא אלינו בליל הסדר, אנחנו שמים את כל הכלי כסף, כלי זהב, לכבודו יתברך שמו.
להגיד לו שאם מה שהיה לנו, מרגליות ואבנים טובות, היינו שמים לכבודך שאתה באת אלינו. מכאן אדם יראה כמה צריך להכין את עצמו ולהרהר תשובה בליבו. לא לחינם, תראו, כל גדולי ישראל, אתה רואה שאחד אחרי השני, אפילו שהיו כאלה שהיו מדקדקים בזמן שלהם, היו נזהרים ב-12 יום של ניסן, היו לקרוא פרשת הנשיאים. כל יום. מה העניין בזה? אלא העניין הוא, יש בזה הכנה לקראת היום הגדול, יום חג הפסח. ולכן, מראש חודש ניסן, תקנו לנו מסכת סופרים, שלא אומרים תחנון, ולא מספידים, ולא מטענים. וכמה הלכות יש לנו? מה? ניסן, יש בזה עניין גדול, מכיוון שבאותה לילה, הקדוש ברוך הוא בעצמו מופיע ובא אלינו, נשמע את הסדר. ואתה מקיים מצוות והגדת לבנך. עכשיו מובן מה הגמרא אומרת, שאם אין לו בן, אז הוא שואלת, אשתו שואלת, והוא עונה לה. ואם אין לו אישה, לא עליכם, נמצא לבד, הוא שואל את עצמו. והאדם קורא ותמה, מה העניין? הוא שואל את עצמו והוא קורא, כן. וככה אנחנו אומרים בהגדה, ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה כולה, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. והסיפור הוא כזה גדול, זה לילה כזו קדושה, למה כזו, יש בה כל כך מעלה גדולה? כיוון שבידוע שבכל יום יש לנו מצווה להזכיר את יציאת מצרים. למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. והגמרא דרשה, המשנה למעשה, ימי חייך הימים, אז פעם ביום, כל ימי חייך הלילות. זה כל, זה לילות. אז אני פעם ביום, פעם בלילה, בסוף קריאת שמה, שאומר, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם, כוון, אני מקיים מצוות עשה של הזכרת יציאת מצרים. זה פעם אחת ביום, פעם אחת בלילה. ואפילו אם אמר את זה 100 פעמים, זה רק פעם אחת נקרא מצווה אחת. אבל בליל הסדר זה לא כך. רבותיי, תראו מה זה ליל הסדר. ליל הסדר כל רגע ורגע. תספור כמה מילים, זה לא מילים, זה הגיות. שאתה אומר, לדוגמה אני אתן לכם. אדם אומר, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. כך שמעתי מהגאון רבי מציון. אתה אומר, תורה, כבר שתי מצוות עשה עשית. תורה, ציווה, לנו, 6, משה, 8, מורשה, 11, קהילת, עוד 3, 14, יעקב, עוד 3, כמה נהיה? איבדתי את המספר. אז אם אמרתי מהר, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, וחזרת על זה 10 פעמים, לך תספור כמה מצוות קיימת. אז תספור כמה הגיות אתה הוגה בדקה אחת. אז כמה מצוות אתה עושה? עכשיו בליל הסדר, ההלכה אומרת שכל סוג של לימוד של קשור ליציאת מצרים, אתה מקיים מצוות עשה מן התורה. אז לכן אסור להיות בשקט רגע, אבל אני יוצא לחובה גם אם אני שומע מאחרים. לא רק אהיה לך לבדיך ואלה אחרים עמך. הנוהגים שמחלקים את קריאת ההגדה לכולם, גם נשים חייבות. הרי נשים חייבות כמו אנשים, אין שום הבדל. אז כל אחד קורא את הקטע בסדר שלו, כדי לקיים מצוות עשה, ואני שומע, אני יוצא ידי חובה. ואם אתה רוצה, תגיד בשקט, תגיד בלחש, לא בקול רם. ואחרי חצות, כתב הטור, שאנחנו לא נלך בטל. אחרי חצות לילה, נגמר הסדר, לך, תשב, תקרא, תלמד הלכות פסח. ואתה שואל, מה העניין? יציאת מצרים. כן, זה יציאת מצרים. למה יש הלכות פסח? למה יש כל מיני חוקים ומשפטים, ואפילו סדר התפילה וכל העניינים, מה שאתה צריך לעשות בפסח. זה, כל זה קשור בגלל שהלילה יצאנו ממצרים. אז בגלל זה אני משבח את הבורא.
אז יש לך מצווה בעצם שאתה לומד כל מה ששייך לחג הפסח. אז אדם ינצל את כל הלילה הזאת, לא חינם, מה שכתוב בתחילת ההגדה. מעשה ברבי עקיבא ורבי אליעזר, רבי עקיבא וכולי. למה שמו את זה בתחילה? כדי שנלמד אנחנו שככה אנחנו צריכים לעשות. שכמה מעלת סיפור יציאת מצרים זה מועיל מאוד מאוד. האמת שהרב סדר היום שאל, מה העניין שהקדוש ברוך הוא מזכיר לנו בתורה כל פעם? ידוע שיש 50 מקומות בתורה שנזכר שם יציאת מצרים. מעשה יותר, אבל יש שתי שיטות איך לספור את ה-50 האלה. כנגד 50 שערי בינה שנתגלו באותה לילה. אבל אחרי הכל ראיתי ששאלו, גם הרב עליו השלום, הרב אבן שועב, תלמידו של הרשב"א, גם כתב את זה הרב סדר היום, רבי משה בן מכיר, היה בזמן מרן, רבי יוסף קארו. אמר, אלו, לפי הסדר, בוא נראה. אדם אומר לחברו, עשה לחברו איזה טובה, פדה אותו מהשבי. וכל יום שפוגש אותו, אתה זוכר שאני הוצאתי אותך מהשבי? כן. מחר עוד פעם, אתה זוכר? זה כבר באיזשהו מקום קצת לא מובן מה העניין. אלא שאנחנו צריכים לדעת, כי רבותיי, במהלך השנים, במהלך החיים, אנחנו רואים משטרים נופלים, משטרים עולים, ואדם מתעניין מי ינצח, מי זה, מי היה, או מי, איזה ממשלה הייתה, והיה בחוץ הארץ יותר טוב, פה יותר טוב, ואתה חושב שיש איזה כוח אחר, מחוץ לקדוש ברוך הוא ששולט בעולם. ואת זה אנחנו שוכחים מרוב הלחץ שיש לנו בגלות, עדיין אנחנו בגלות, בעוונות הרבים. אז אתה מחפש אשמים, מי אשם במצב שאנחנו נמצאים בו. פלוני או אלמוני, ההוא, השכן שלי, החבר שלי, אחד שלא עשה מצוות, אחד שלא דקדק, אחד שלא נזהר. אז זה משכיח את הבורא, חס ושלום. התורה הקדושה צוותה אותנו לזכור את יציאת מצרים. לזכור שפעם לא היינו יהודים, לא היינו עם, לא היינו שייכים לקדוש ברוך הוא בכלל. היינו עם ככל העמים. וזה הדבר שבעוכרנו, רבותיי, היום, בימינו, תדעו, שהדבר הכי מסוכן, בפרט כעת בשנה האחרונה, מה שקרה פה בארץ, מי שמתבונן, רואה, שכל העניין הוא לשכחם תורתך ולעבירם מחוקי רצונך. לתלוש אותנו מהמקור שממנו חוצבנו, מהעבל הטבור שמשם אנחנו יונקים, ממנו יתברך שמו, שהוא ברא שמיים וארץ, והוא אחר כך בחר באבות, רק באבותיך, השק אבות השם, ואחר כך אנחנו זרעם אחריהם, ירדנו למצרים, ומשם הוא הוציא אותנו, ועשה אותנו גוי מקרב גוי. הרי ישראל הם עזים שבאומות, מצד הטבע, חס ושלום. הגמרא לא אומרת שלושה עזים הם, כלב בחיות, תרנגול בעופות, ישראל באומות. זאת אומרת, אם אין לישראל תורה, הם במצב הכי הכי לא טוב. ואת זה אנחנו צריכים להכניס לראש. ואיפה זכינו לזה? שהגענו למצרים, הארץ הכי טמאה. התורה קוראת לה ערוות הארץ. אין מקום טמא יותר משם. 10 קבים ירדו, 9 נטלה אפריקה. איפה זה אפריקה? מצרים, מסור, ג'יפטי. קוראים אפילו השם שלה בערבית הוא. יוצא מאף, ג'יפטי. אז אתה רואה, מצרים, מסור. היינו שם במצרים. כן, כן, מבסוט, מבסוט. אז הוא אומר, תדע,
לקח אותנו הקדוש ברוך הוא לשם, ואותנו הוציא משם, והביא אותנו במדבר להר סיני. תראה באגדה של פסח, איזה יצירה, איזה חיבור. אילו הוציאנו ממצרים, ולא קרא לנו את הים, דיינו, אילו, אחרי זה קרבנו לפני הר סיני, ואתה לא את התורה, על אחת כמה וכמה, תראו, מה עשה לנו הבורא? זה לזכור את זה כל יום. רבותיי, כל יום וכל לילה. לדעת, אני יהודי, אני לא דומה לגוי הזה. אז מעתיקים מהם היום את השירה, את הפומפות, אני יודע מה עוד קוראים לזה, כל מיני הצגות וכל מיני עניינים. מה הגוי עושה? אנחנו צריכים לעשות. הם אוכלים אוכל כזה, אתה עושה. צ'יפסים, מקדונלס, אני יודע מה, כל מיני, וכן עושה הדרך. טעם החיים, זה אתם יודעים מה שזה, לא עליכם. ברמינן, זה טעם מתים, זה רשעים וחייהם כרואים מתים. וכן עושה הדרך. באה התורה ואומרת לנו, קח לך את חג הפסח, ותנתק אותו, תתנתק אתה, מכל מה שקורה כל השנה. ולכן פסח זה מפתח לכל השנה. הרשש, שמעתם על הרשש, רבנו שר שלום שרבי, כותב בספרו נהר שלום, ודע כי פסח וימי העומר, אני חוזר, פסח וימי העומר, הם שורש גדול לכל השנה כולה. הם שורש גדול לכל השנה כולה, ובדרך שאדם הולך בהם, בה מולכים אותו כל השנה. אז תארו לכם מה הסוד, זה הסוד. שאנחנו לא היינו עם, והיינו חס ושלום עובדי אלילים, והקדוש ברוך הוא ניתק אותנו משם, וצירף אותנו, וזיקח אותנו, והנה הוא מקרב אותנו. עכשיו לא רק זה, רבנו ארי כותב דבר פלא פלאים, שאדם צריך לדעת שהוא בפועל, כל שנה, הוא יוצא ממצרים שלו. לכל אחד מאיתנו יש לו את המצרים שלו. יש לו את הגלות שלו. זה המחשבות שמטרידות אותו כל השנה, שהוא מתעסק בכל מיני בעיות גשמיות וחומריות שהן מפריעות, כן, אבל הן מפריעות. אדם צריך בפסח להרגיש, אני מנותק. הייתי יום אחד באזור מאה שערים, קצת, אולי בית ישראל יותר. אני רואה איזה אחד הגיע ושאל איזה חנות, גלנטריה, יש לך ראי? אמר לו, כן. אז קנה איזה ראי כיס כזה, של כמו ששמים גלויה. קנה אחד כזה, אמר, תביא לי 12. קנה 12. הסתכלתי עליו, אז הוא מכיר אותי. אמר לי, בטאו, מה העניין תגלה לי? יש פה איזה סוד? אומר לי, כן. אומר לי, אנחנו אומרים בהגדה של פסח, בכל דור ודור חייב אדם להראות, האשכנזים אומרים להראות את עצמו, כאילו הוא יצא ממצרים. אז הוא אומר, אני מחלק לכל המסובים ראי, שכל אחד יסתכל בראי, ויראה את עצמו. אנחנו אומרים, כל דור ודור אדם חייב לראות. אבל יש בזה משהו. זה להמחיש לאדם, אתה היית עד הערב במצרים. עכשיו יצאת. אתה שותה 4 כוסות, ואתה אוכל את הכזיתות, ואתה מקיים את והגעת לבנך, ואתה שמח בזה שאני יהודי, ואני קיבלתי תורה מהר סיני, ויש לי חלק לעולם הבא, והנה הלילה אני משתדל לעשות את רצון בוראי עם כל המצוות ששייכות לאותן לילה. מכאן רואים מה זה מעלה, איזה מעלה אדם בלילה כזאת יכול לעלות, מה שלא שאין כל השנה לילה כזאת. זה ליל הסדר, שזה כתב המהר"ל. מי שעושה סדר בליל הסדר, כל השנה אצלו סדר. הסדר מתחיל בלילה הזאת. לכן זה נקרא ליל הסדר.
אז פשט, כיוון שעשו גם סימנים, קדש ורחץ, כרפס יחץ, כדי שאדם ידע מה בא אחרי מה, ולא יערבב אותם יחד, לא ידוע מעשה שמרן עליו השלום היה מספר תמיד. שהיה אחד, אז כן, לא יודע, לקרוא אגדה, לא כלום. אז אמר לאשתו שתביא לו אגדה של פסח. הלכה לארון, מה יש שם? סידור. סידור של יום כיפור, סידור של יום חול, סידור של... וגם לא לכם, סידור של תשעה באב. הלכה, יצא לה ביד סידור של יום כיפור, הביאה לו. הוא פתח והתחיל לקרוא את הסליחות של יום כיפור. והנה הגיע שם, הגיע לשפיכות. הוא שופך, אז הוא שופך, אשמנו, בגדנו, גזלנו, ברנדופי, אכלנו מאכלות אסורות. כן, ביטלנו תורתך ימים ולילות ועוד. אז היא רואה, בעינה, הוא גומר את הבקבוק יין. מה קרה לך? מה השנה אתה שונה מכל? אמרתי, תשתקי, השנה שנה מעוברת. יש חודש נוסף. זה בשביל לעורר את המחשבה. זאת אומרת, אדם צריך לדעת, אני הלילה הזאת, אני שונה מכל, הלילה הזאת שונה מכל הלילות. כי אני הלילה משתנה. לכן אומרים, מה נשתנה? מה נשתנה? כן, אני הלילה משתנה. כל השנה הייתי רדום, הייתי בתוך קורי העכביש של החמץ, והלילה הזה כולו מצא. אני יושב ועוסק בתורה ואני שמח. עכשיו מובן למה אין שינה לעיניים. אדם שמתבונן בזה ושמח ומתעורר, אז לא יכול לתת שינה לעיניו. שערער כל הלילה. והפלא הגדול, אף על פי שראינו בהלכה, כך הביא הרב יפה ללב, עליו השלום, שבשבת, יזהר האדם בליל שבת, יש כאלה עושים תיקון כרת. וגם הרב תורה לשמה הביא את זה, רבי יוסף חיים. שאם אדם יש לו יורצייט ויוצא בליל שבת, לא יישאר ער כל הלילה. והוא רגיל כל שנה בליל היורצייט של הוריו ללמוד תורה כל הלילה. אבל בליל שבת לא יעשה כן. כמו שאין בשבת לצום משום עינוי נפש, כך אין יישאר ער כל הלילה משום של עינוי נפש. אני ראיתי את מרן צור בבית, זכיתי כמה פעמים להיות בשבת, וראיתי, הוא סיים את הסעודה סביבות 9:30 בלילה, וקצת ככה, היו האורחים, עדיין ישבנו שם, הוא קם, הלך לחדר שלו לישון, אני לא יודע כמה ישן, אבל 10:30 אני ישבתי ללמוד שם בפינה, 10:30 שמעתי צעדים, ראיתי אותו חוזר, וישב, למד עד הבוקר. אז זאת אומרת, הוא היה הולך לישון איזה... אני לא יודע, אולי ישן כמה רגעים. כמה אני לא יודע. לא ראיתי בחדר השינה מה קורה. אבל זה העניין של השבט. אחר כך שאלתי אותו, אמר לי שהוא עייף ביום. אמרתי לו שהוא צריך לשמור. אמר לי, תשמע, זה הלילה היחידה שאין לי הפרעות, אין לי טלפונים, אין לי פוליטיקאים. אין לי שום עניין עם שום אדם בעולם. אז זה הלילה היחידה שיש לי ללמוד תורה בשקט, והוא היה אוהב שקט וריכוז. אז מכאן אדם ילמד מה צריך לעשות בלילה כזאת, ליל פסח. הנה ליל פסח שהוא ליל יום טוב. אמרו לנו להישאר ערים כל הלילה. זאת אומרת, יש מצווה. רק מה, אדם יעשה חשבון, אם הוא יודע שהוא לא יוכל להתפלל אחר כך שחרית ולא יוכל יצא שכרו בהפסדו, ילך לנוח מעט. אבל בכל מקרה, בכל אופן, אנחנו רואים שיש עניין, הלילה הזאת תנצל כל רגע ורגע. כי כשאתה, כמה שתספר יותר ביציאת מצרים ותתלהב יותר ותעורר את עצמך, כך אתה זוכה לנשמה. רבנו ארי כותב שפסח, בפסח אנחנו מקבלים נשמה
לכל השנה כולה. ולכן הסיום של פסח זה קשור לליל חג השבועות. בחג השבועות שם כתב רבנו ארי בפירוש. בליל פסח יש בשמו כתבו, אבל הוא דבריו עצמם לא מופיע, אבל בשמו, שאולי באיזו חמישה, שישה מקומות ראיתי, שכתבו שכל מי שנזהר בפסח מחמץ בכל שהוא, מובטח לו שאין יצר הרע שולט עליו כל השנה. ואז כמובן יש המפרשים, כשהוא לחבי ישמעאל איתה את הנר וכו' ועוד, כן, אז זה הדרך. יש תירוצים מתירוצים שונים, על זה אמרו שערי תירוצים לא ננעלו. אבל על ליל שבועות זה רבנו ארי מפורש. כי האמת שגם ליל, על פסח עצמו, סליחה, אני חוזר ברשותכם לפסח, יש זוהר מפורש בפרשת כי תצא, הזוהר כותב שם, שמי שנזהר בפסח ליל שימורים הוא לשם, הביא שם את הפסוק על זה, ליל שימורים הוא לשם, הוא הלילה הזה לכל בני ישראל לדורותם. אומר רבי שמעון בר יוחאי בעצמו, שמי שנזהר ושומר את עצמו בכל שבעת ימי החג, לא לאכול דבר שיש בו אפילו חשש חמץ, יהיה מובטח לו שכל השנה לא יבוא חטא על ידו. כך אמר רבי שמעון בר יוחאי בעצמו, זה לא רבנו ארי. אבל שאר המפרשים הביאו את זה בשם רבנו ארי, ראיתי את זה רבי אברהם גלנטי כתב, הרב משנת חסידים, רבי אמנואל חייריקי, רבי יעקב צמח ועוד, כתבו בשם הארי. והרב חידה, נזהר בלשונו, כתב, ראיתי אצל גורי הארי. זאת אומרת, הוא מזכיר את זה בשם תלמידי רבנו הארי. הוא לא נזהר לא לכתוב רבנו הארי בעצמו, אבל לגבי שבועות, תדעו רבותיי, שכל העבודה שאנחנו עושים בפסח וכל שבעת ימי החג ואחר כך כל ספירת העומר שהם ימים קדושים ונאורים, כמו שאמר הרשע שהם שורש לכל השנה, הכל נחתם בליל שבועות. בליל שבועות צריך להיות ער כל הלילה. כך כתב רבי שמעון בר יוחאי בשתי מקומות, בהקדמת זוהר בראשית בדף י"ג ובפרשת אמור קוף ג', פרשת אמור, וסף עבדת לך שבע שבתות שנים, כך מתחיל הסוגיה שם. רבי שמעון בר יוחאי אומר שכל מי שיהיה ער בלילה הזאת ליל שבועות ויעסוק בתורה כל הלילה, מובטח לו שישלים שנתו, שם הכתוב דבר אחר, מובטח לו שלא ימות כל השנה כולה. ליל שבועות. למה? כי אז אנחנו עולים למדרגת אדם. אומר רבי שמעון בר יוחאי, יש לו הסבר כזה, בפרשת אמור הוא כותב. הרי עומר היינו מקריבים, עומר שעורים. שעורה זה מאכל בהמה חוץ מכם. אז עדיין אנחנו עוד לא הגענו למדרגה העליונה, השיא, כמו שנאמר, כמו שאומרים. אבל מתי אני מגיע למדרגה הכי גבוהה? בליל שבועות. לכן אותה לילה אדם צריך לעמוד על המשמר ולהיות ער כל אותה הלילה ולעסוק בתורה כל הלילה. ואז הוא נכתב בספר הזיכרון, וגם כותב רבי שמעון, מביא לו שלוש הבטחות, רבי שמעון בר יוחאי. אחד, שהוא זוכה, שהוא ובניו ובני בניו יהיו בני תורה. הוא ובניו ואני, זאת בריתי אותם אמר השם, מביא עליו את הפסוק הזה. לא ימו שמפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך. שתיים, שלא ימות אותה השנה. ושלוש, שיהיה מוצלח בכל מעשה וענייניו בכל השנה כולה. אז הכל תלוי בשבועות. למה? עוד פעם, חוזרים עם פסח. אם אני בחג הפסח התעוררתי וידעתי, אני עכשיו יוצא ממצרים, אני יוצא מהגלות, אני מובדל מאומות העולם,
כל דבר ששייך לאומות העולם לא מדבר אליי. אני יהודי. ואז הוא כל שבעת ימי החג שומר את עצמו כהוגן, כדבעי, זוכה להגיע לליל שבועות, אחר כך את כל השבעה, שבעה שבועות, ומגיע בליל שבועות, לאן איזה מדרגה, איזה עוצמה, ואז מקבל את הנשמה, כך אומר רבי שמעון, נשמה, עד שנה הבאה בשבועות הבא. ולכן הרמ"א כתב שיזהר האדם ביום שבועות לחדש איזה חידוש בתורה. כי יש לו נשמה חדשה, אז צריך ללמוד לכבודה איזה חידוש. ראיתי אגב, דווקא היום הייתי מחפש איזה משהו, ראיתי שכתב רבי נתן אייפשיץ בספרו יערות דבש. ושם, הרי ידוע שבשבת אדם יש לו נשמה יתרה. מוצאי שבת, נשמה עולה למעלה, והקדוש ברוך הוא קורא לה ואומר לה, ביתי, מה החידוש למדת היום? איזה חידוש? ואם אין לה חידוש, היא מתביישת, אוי לה לאותה בושה, אוי לה לאותה כלימה. אז הוא כותב שטוב לאדם, רבי יונתן אייפשיץ, אותן עצה, ללמוד ספרי מוסר. קרא איזה ספר מוסר. ובהכרח, אם ילמד ספר מוסר, שיתחדש לו איזה דבר שהוא לא ידע אותו. ואז הוא יזכור את אותה הנהגה, ויהיה לו מה לספר לקדוש ברוך הוא במוצאי שבת. אז אם כן, כאן רואים שיש עוד איזה, יש כל מיני שיטות שהגדולים מצאו לנו עצות שאדם ימצא איך להצליח, איך לעלות. העיקר שלא להישאר באותה מדרגה, אלא להתקדם עוד ועוד ועוד. כמה שאדם עולה, כי המלאך נקרא עומד. כי אין לו שכר ועונש, אין לו יצר טוב ויצר רע, אין עולם הזה ועולם הבא. מלאך שליח, אבל אנחנו בשר ודם, עם ישראל, יש לנו הכל. הבחירה בידך, ואתה בוחר בדרך טובה, בחרת בחיים, למען תחיה אתה וזרעיך. אז זוכה גם לבנים, זוכה גם לנכדים, שיהיו גדולי תורה, יהיו תלמידי חכמים, שבו יעסקו בתורה. כי זה העיקר, זה חיינו ואורך ימינו. אנחנו אומרים בערבית כל יום, כן, חיינו ואורך ימינו, בהם נהגה יומם ולילה. צריך אדם לנצל את הימים האלה, כותב הרב רבי אברהם אזולאי, בספרו חסד אברהם, שכל ה-30 יום, מיום פורים עד יום פסח, כל יום אנחנו יוצאים משער אחד של טומאה ונכנסים לשער של טהרה. והרב חידה לפי זה כתב, בוא תראה את חסד השם, שכן מביא מדרש, לנו לא ידעו איפה המדרש הזה מקורו. אבל יש מדרש שמי שעבר עליו 400 ימים רצופים בלי להתעורר בתשובה, שרף את נשמתו. אין לו חלק לעולם הבא. 400 יום רצופים. אומר, ולכן חסדי השם, שגם שנה מעוברת, המקסימום של הימים שלה 385 יום, לא יותר. יש 15 יום פחות מ-400. אז המעצין עשה כך, הבורא, השתבח שמו, שיהיה לנו יום כיפור פחות מ-400 יום. ואין יהודי שביום כיפור לא מתעורר באיזה צורה שהיא. וגם זה שלא מתענה, גם זה שלא שומר יום כיפור, אבל הוא יודע, היום יום כיפור. היום מחפרים לנו עוונות, היום יש לו איזה, הנשמה שלו מדברת אליו. ואז יש סיכוי שהוא יחיה פעם. בגלגול הזה, בגלגול הבא, מי יודע, אנחנו לא מבינים בעניינים הנסתרות, השם אלוקינו. ואומר לעומת זאת, דבר פלא פלאים, זה לעומת זה, מי שיעבור עליו 400 יום, וכל 400 יום האלה יהיה מתעורר בעבודת השם, ויתחזק בלימוד תורה, וכל יום לא יעבור עליו בלי להתעורר,
זה זוכה מובטח לו שהוא בן עולם הבא. איזה דבר פלא פלאים. ידוע שרב חיים מוולוז'ין עליו השלום, פעם אחת קיבל על עצמו, כך אמר לחברים בשם הגאון מווילנה, שמי שיער אלף לילות, ככה אומרים, אני לא יודע מה, אבל כך כתוב בספרים, אלף לילות יער, ואז יזכה להיות בן עולם הבא והתחפרו לו כל עוונותיו. אז התחילו 100 בחורים. 100 בחורים התחילו, ורב חיים מוולוז'ין היה בראשם. אחרי 50 לילות, 60, נפלו קצת, נשארו 10, אחרי 100 לילות, בסוף נשאר רק רבי חיים מוולוז'ין. והוא הגיע ללילה האלף. כשהגיע ללילה האלף, בא רבי חיים מוולוז'ין לבית הכנסת, וראה אותה מלאה מפה לפה, כי כולם ידעו שהלילה זה מספר 1,000, ורב חיים מוולוז'ין מבטל את יצר הרע. שלו, אולי גם של אחרים, אני לא יודע. אז הוא נכנס לבית המדרש, וישב ללמוד, וההתחלה הוא נתן שיעור. נתן שיעור, רק פתח את פי ואמר דברי תורה, התחילו להיות ברקים ורעמים וגלים, וצונאמי, מה לא, בום, אזעקות. רעשים. אנשים יכלו לשמוע את הדברים שהוא אומר. אז הוא עמד, פתח את האחד ואמר, ריבונו של עולם, אתה נתת לנו תורה, וציווית אותנו לעסוק בה. ואני זכיתי, זה הלילה 1,999 לילות, נשארתי ער, ללמוד תורה. והלילה אני באתי לילה 1,000 להשלים. השטן בא איתי בנשק לא קונבנציונלי. הוא בא עליי ברעמים, בזה, אני לא יכול, אין לי תשובה נגדו. אבל זה לא עסק ככה. אני לא באתי ללחם בו בכל מיני שיטות אחרות. אני באמצעות התורה הקדושה. מיד שסיים את דבריו, נהיה שקט, והשלים את כל הלילה עד הבוקר. וכאן רואים כמה אדם צריך להתקדם. אז לא 1,000 לילות, שלפחות האדם ישתדל כעת בפסח לקבל על עצמו, לא לאכול דברים שהוא לא יודע מה הם. היום תדעו, הטכנולוגיה של המזון היא מאוד מורכבת, מאוד מסובכת. עד כדי כך, אני זוכר בזמנו, לפני 10 שנים או יותר, הייתי חוקר על כל מיני מאכלים שונים שיש בשוק, ולאו דווקא מתועסים, אפילו שמן, אפילו כל דבר הכי פשוט, מורכב מכמה דברים ביחד. אז הייתי מבקש, דרך כלל, מאלה שהיו פונים אליי, שיביאו לי, קוראים לזה פרוטוקול. בפרוטוקול כתוב השמות של המוצרים שמרכיבים את אותו מוצר. אז היה 3, 4, היה לי איזה חבר טוב שהיה קשור עם איזה חברה שהיה להם שם טכנולוגיה שהיו בודקים במעבדה, והיה נותן לי תשובה תוך, לפעמים על המקום, לפעמים אחרי שעה, שעתיים, היה נותן לי תשובה. שנה אחרי זה התחיל להיות הפרוטוקול עצמו מעביר אותך לעוד פרוטוקולים שלא תוכל לפצח אותם. אתה רואה, עוד 10, נוספו עוד איזה 20-30 על פרט אחד. עד כדי כך שהיה צריך להרים ידיים ואי אפשר היה לחקור. זאת אומרת, בקיצור רבותיי, תדעו שאין קץ לדברים הללו. אתן לכם דוגמה. אדם הולך לשוק, בסופר, קונה, נגיד הוא סומך על איזה כשרות מסוימת. אז הוא קונה בשר טחון, נכון? בשר טחון. כתוב עליו נטו בשר טחון. הוא קונה את זה והוא מביא הביתה. רבותיי, אנחנו לא סומכים. בשר טחון, אני יודע את זה עוד לפני כמה שנים טובות, בתוך הבשר טחון יש חומר שהוא מקריש אותו ומגבש אותו כדי שהוא יהיה גושי יותר. נעשו מזה קציצות וממולאים, שלא יהיה, כי הבשר, תראו, הוא מימי יותר, יותר נוזלי, אז עושים אותו, מגבשים אותו.
התברר שבתוך הבשר טחון מערבים איזה חומר מסוים, אבל זה מן הצורח, ויש איזה הכשר, אני לא אגיד שם של מישהו, שנתן איזה הכשר. עכשיו בדקתי, אז הגעתי לאיזה טכנולוג מזון, אמר לי, כן, זה עשוי מעצים, עצים דקים, יש עצים מסוימים, שלוקחים את המקלות שלהם, טוחנים אותם, ומערבים בתוך הבשר טחון. מזה עושים את החומר הטחון. נו, אז מה הבעיה? למה זה? אומר לי, תשמע הרב. יש פה, אז גיליתי את הבעיה. לפני שטחנו את העצים האלה, הם טחנו לפני כן חיטים, באותה מכונה. אז יוצא שבאותה מטחנה נשאר שיירים, זה דבר ידוע, צריך להזהיר את הציבור. הרבה אנשים הולכים לחנות סופר, ואז הוא קונה בשר, ושם יש כל מיני בשרים. יש גם בשרים שהם לא חלקים, ולא חלק זה טרף. הוא קונה, והוא אומר, תטחן לי את זה. הוא טוחן לו. אדוני, אתה יודע שבמכונה יש כבר מהטחינה הקודמת חצי קילו מהחומר, ממה שטחנו קודם. לפעמים זה דגים, לפעמים זה בשר לא כשר, לפעמים זה כל מיני דברים אחרים, וזה מתערב עם הבשר שאתה קונה. עכשיו, אתה קנית הבשר הכי יקר, הכי משובח, הכי מהודר, וטחנו לך אותו, אבל לא כולו יצא במכונה. יצא, הוא הוציא את מה שהיה לפני כן במכונה, חלקים אחרים, ואז אתה הולך, ואתה משאיר לזה הבא אחריך את הבשר שלך. מה עשינו? אכן, אז אכן צריך זהירות. אכן, רבותיי, הכי טוב אם אדם רוצה, למשל, הוא רוצה לפסח בשר טחון, קנה איזה מיג'ימיקס קטן, ויתחן את זה בבית. מה, היום זה עולים, כמה זה עולים? 100 שקל, 50 שקל לפעמים, איזה כלי חשמלי. היום זה לא סיפור מי יודע מה. ואז אתה טוחן את זה בבית, ויש לך מן המוכן, אתה רואה מה אתה עושה, אתה רואה מה אתה אוכל. 7 ימים, רבותיי, אפשר לסבול בלי איזה תבלין, בלי איזה משהו, בלי איזה תוספת, כדי לשמור את הנשמה, לנשמה שלנו, של העולם הבא. לכן, כל הפוסקים כתבו, שכמה שאדם יחמיר בפסח, הרי זה משובח. וגם, רבי חיים פלאצ'י, שהוא היה הלוחם הגדול נגד שאדם מראה את עצמו שבא לידי יהורה, אלה שלבשים לבן בשבת וכדומה ועוד דברים כאלה ודומיהם. הוא עצמו כותב דע שבפסח אין איסור לא תתגודדו. ואדם רשאי להחמיר על עצמו בפסח מכל אחרים. ואם הולך הוזמן לאיזה בית, יביא איתו את האוכל שהוא בישל, יביא איתו לשם ויוכל מהאוכל שלו. ואין בזה משום יהורה, ולא חסידות שלא במקום. כי פסח, זה ידוע, כל אחד אוכל את האוכל שלו. אז אם אנחנו נשמור בעזרת השם, בעיקר באוכל, כי האוכל הוא הכי... יש הגינת ורדים נביא, למעשה עיקרוס דברי הרמב״ם. הרמב״ם אומר, למה איסור אכילה הוא כל כך חמור? ולמה הגמרא אמרה, היימן לבעל מהווה חסידה לקיים מילה דברכות. למה? כי אם אני צריך לברך ואני לא מברך, חס ושלום, אדם צריך לברך והוא לא מברך, גוזל לאביו ולאמו. ואם הוא ברך, אז הוא מברך ברכה לבטלה. עכשיו, גוזל לאביו ואמו, אומר לא רק גוזל לאביו ואמו, אלא נכנס אוכל איסור בדמו, כך כותב הרמב״ם, וזה הופך להיות חלק ממנו. וזה לא דומה, לא לחילול שבת, לא לעבירה אחרת, כי עבירה אחרת זה לא בגוף שלך. אדם ידליק אש בשבת, לא עלינו, לא עלינו. אבון חמור מאוד, אבל זה חיצוני אליו. אבל לאכול זה הפך להיות חלק מהדם. ואז האדם בבעיה. בבעיה, איך מטהרים את זה. תראו, הזוהר הקדוש כותב בפרשת משפטים, על הפסוק, לא תבשל גדי בחלב אמו. אומר רבי שמעון בר יוחאי,
מי שנכשל באכילת בשר בחלב, ובתוך 40 יום הביא בן לעולם, אותו בן בר מינן, בר מינן, מה שהוא כותב עליו, מה שיצא. אז תארו לכם איזה דבר נורא זה, שאדם נכשל באכילת איסור. לכן צריך להיזהר בפסח, שמור האדם את עצמו כמה שיותר, שמור את הפה, מה הוא מכניס לפה, ויבדוק היטב היטב מה הוא אוכל, בפרט התבלינים השונים, שאתה לא יודע מאיפה הם, מה איתם, איפה הם היו, מה הם היו, מי טחן אותם, באיזה מכונה וכו'. אז הכל אדם משתדל כמה שאפשר לוותר. ידוע שאוכל של פסח יש טעם אחר. ידוע, זה טעם של אוכל של פסח. אז מה יש בתבשיל ירקות? יחשוב, יש הרי רבי שמעון בר יוחאי, אני כל פעם רוצה לסיים ויש לי, נצנת לי בראש עוד משהו. יש שאלה שנשאלת תמיד. תגיד לי, החמץ זה דבר טוב או לא טוב? תאיר אותו, תשאל אותו, מה הוא אומר? בעינה, מה אתה אומר? חמץ, לחם, זה דבר חיובי או שלילי? הוא מנענע בראש, אבל הוא לא שומע אותי. תאיר אותו, תאיר אותו. אז חמץ, זה דבר חיובי או שלילי? אז רבי אלעזר שאל את אביו, רבי שמעון, אם החמץ, אנחנו שורפים אותו, ומבערים אותו, למה כל השנה אנחנו אוכלים אותו? ומנשקים את הלחם, אם הוא נפל, מנשקים אותו, נשק הוא בר. אז ענה לו רבי שמעון, שזה דומה לבן יחיד לאביו. היה מלך שהיה לו בן יחיד אהוב מאוד. והבן הזה, זה בזוהר פרשת תצווה מופיע. והבן הזה היה חולה, ולא מצאו הרופאים תרופה אליו. בסוף בא רופא אחד ואמר, אני יודע, הוא אוכל מאכלים רעים, והמאכלים האלה עשו אותו חולה. אמר לו, אומר לך, נו, מה התרופה? אמר, 7 ימים, שבוע שלם. לא יכניס לפיו שום מאכל, רק התרופות שאני אתן לו. ואז אמרה התורה, אתה תאכל מצות, 7 ימים מצות תאכלו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה נקרא מחלה דאסוותה, מחלה דמהמנותה, אוכל של רפואה, אוכל של אמונה. זה נוטע באדם אמונה בבורא. זה נותן לאדם רפואה. היה עליו השלום, רבי מציון עליו השלום אומר, זה בפועל. אם אדם חולה, יאכל מצה בליל פסח ויכוון שבזכות זה יהיה בריא גם. זאת אומרת, זה מועיל. אז הנה, מחלת דאסוותה. אומר, ואחרי שעבר 7 ימים, אנחנו חוזרים ואוכלים חמץ, יכולים לאכול, אין בזה שום בעיה. וכאן נראה כמה מעלת הימים האלה חשובה. נתפלל השם יתברך, שיעזור לנו לקיים את כל הלכות הפסח, בכתבם וכלשונם. תסלחו לי אם הכבדתי עליכם, נבקש מחילה מהרב. והשם יתברך יהיה בעזרנו, שלא ניכשל לעולם ועד. נשלח לנו משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, קבע להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן.